אוקיי, בסדר. אז יש לנו עכשיו, בוא נראה איזה, אני חושב שזה 2 קוביות קטנות. אתה מתקרב עם יד ימין יותר לכיווני, קצת יותר שמאלה, למעלה, כן, זה. אוקיי. בסיס? כבסיס, אבל עומדות על הצד שלהן. כן, משהו כזה. יפה מאוד. עכשיו במרכז שלהם יש, עומד בדיוק זה, כן. לא ככה, הוא עומד באמצע, עומד כמו שהן עומדות, וזה נראה כמו 3 שיניים. כמו 3 שיניים. אוקיי, וזה כאילו עומד פחות או יותר באמצע ביניהם, לא ככה. כמו שהן עומדות, גם הוא עומד על הבסיס. הוא גם עומד על הבסיס שלה, על המשטח העגול. לא ככה, תעמיד אותו על החלק הדק שלו, עכשיו שהוא יהיה יותר גבוה מהם. כן, the bomb. אוקיי, אנחנו מגיעים לחלק הטריקי עכשיו. 2 גלילים, אוקיי? עומדים על הריבועים בצדדים. אוקיי, עכשיו אחד, כן, יפה, מלבן מעורח שעומד מעל. אוקיי? Take a bow. Oh yeah! נכון, גם מתמודדים יקרים. יהודה המנחה, איך קוראים לך? תמר, בן אדם המתמודדים. אדם המתמודד, הכחול, ותמר מתמודדת הכתומה. הצורה היא זאת, המפחידה ביותר. יהודה, אתה מוכן? טוב, אתם מוכנים? עצום עיניי. אוקיי. מלבן ארוך. לא, כאילו עמוד ארוך. להשתיד למטה על הרצפה יפה, בצורה שהיא מקבילה לחברות. עכשיו לקחת עוד מלבן ארוך, אותו אורך, ולהעמיד אותו באמצע המלבן הזה, באמצע איתו. אוקיי, אני מסביר איפה לו? נדב, אוקיי, תמר, אתה מראה. אתה צריך למצוא את 2 המלבנים הקצרים יותר ולהעמיד אותם בצדדים על המלבן ששוכב. להעמיד על... כן, להעמיד אותו על, להעמיד. יפה. עכשיו למצוא את 2 המלבנים הקצרים יותר ולהעמיד אותם בצדדים של המלבן, יופי. בקצוות של הארוך. אוקיי. עכשיו לקחת אחד מהמלבנים, מלבן, ולהעמיד אותו על הגבוה באמצע. שוכב. יפה. מלבן, לא עמוד, מלבן. אוקיי, להשכיב אותו על, יפה להשכיב על. עכשיו 2 גלילים. 2 גלילים. אוקיי, יפה, ולהעמיד אותם על. שלא ייפול. נדב זהר שלא ייפול אחד. אוקיי, להעמיד אותם על. תמר בעדינות, יפה מאוד, יש מנסח. כן. זה עניין של מהירות כאן. אוקיי, המלבן הגדול השמן, לא העמוד, בבסיס שוכב. המלבן השמן? כן, הגדול, זה. המלבן הגדול שלנו שוכב. אתה תעשה את זה יותר חזק גם. 2 גלילים. מלבין בצדדים. ככה. קצת יותר פנימה. ועכשיו עמוד ארוך שוכב עליהם. הנה. תודה רבה חבר'ה. אוקיי. כן. את מגמדת. לא, עוד פעם. מה זאת אומרת אני מתעסק בעסקים קטנים? מה זאת אומרת אני מתעסק בעסקים קטנים? יותר חזק. מה זאת אומרת שאני מתעסק בעסקים קטנים? מספיק.